זה אבנים, הם זורקים אחד על השני. הוא מלא, באו עם מסור חשמלי. באו עם מסור חשמלי, מה קורה פה? מסור חשמלי, הוא פתח, תראה אותו, מסור חשמלי. מה קורה פה? אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, מה קורה פה עם כל הערבים האלה? אוי ואבוי, אבנים זורקים, חמולות, מקלות, אימא'לה, מקלות, וזה... פיצצו את המכוניות שם. מעניין אם יש שם מישהו במכונית. הנה, אימא'לה, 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 אוי ואבוי, אוי ואבוי. תראה, המזור חשמלי על הרצפה שם זרו. טרקטור הביאו. הביאו טרקטור. הביאו טרקטור. שלא יעשו כלום. מה זה? אתה לא מבינה מה קורה פה. מתן, אתה לא מבין מה עשו פה. מתן, אתה לא מבין מה עשו פה, מתן.